מספרים חכמנו על איזשהו אדם ששמע שדוד שלו, שהוא גביר גדול, עשיר גדול, הולך לחתן את הבת שלו. הוא שמח, כי הוא היה עני מרוד, בקושי יש לו מה לאכול בבית. עכשיו הוא שומע שיש חתונה במשפחה. וחתונה, אנחנו יודעים מה זה. שיש חתונה במשפחה, שאיזה בן דוד מתחתן, חודשיים מדברים על זה. איך יהיה, ואיזה אולם, ואיזה אוכל, וככה וככה, ומה הוא מביא, והם סיפורים. אותו בן אדם אמר, כל היום אני אוכל פה לחם עם שמן זית, עכשיו יש חתונה של הגביר, דוד שלי, הוא בטוח יזמין אותי. חיכה לחתונה הזאת מאוד מאוד, סוף סוף הוא יכול לאכול אוכל כמו שצריך, להתענג. יומיים לפני החתונה, הוא כבר רואה את הכרכרה של אותו גביר, כבר מתחילה לחלק הזמנות בבתים. אמר, אני עושה שביתת רעב, אני עכשיו יומיים לא אוכל. למה? לבוא רעב, ששם יש שם אוכל כמו שצריך, שאני אוכל בלי סוף, אני צריך להיות רעב מספיק. לא קיבל הזמנה לחתונה. הגיע יום למחרת, יום לפני החתונה, לא קיבל הזמנה. והוא בינתיים בשביתת רעב. מגיע היום של החתונה. עדיין לא קיבל הזמנה. מסתכל על השעון, כבר שעה 19:00. מתחיל להחשיך. הוא רואה את הכרכרה, עדיין מחלק את הזמנות, אבל הוא עדיין לא קיבל. והוא הבטן שלו כבר עוד רגע נדבקת לגב. הוא מרגיש במצב של אילפון. אמר לאשתו, תשמעי, מהר מהר תוציא לי פה אוכל, כי עוד רגע אני מתעלף. כבר שעה, כבר שקיעה, לא קיבלתי הזמנה, כנראה שכח אותי, מי בכלל זוכר אותי. גם ככה לא דיברתי איתו כבר שנים. יומיים אני בשביתת רעב, תביא, נו, נאכל מה שיש. התחילה להוציא לו את הבצלים, שומים, רגיל, מה שרגיל לאכול. עכשיו, הבן אדם לא אכל לי יומיים. אמר לה, תשמעי, אל תוציא לי כמו תמיד, 2-3 בצלים, תוציא לי פה איזה 10 לפחות. אני רעב, חבל על הזמן. גם שומים, תוציא לי כמה? את כל השרבול. סדרה לו ככה את הכל, והוא התחיל לאכול, לאכול, לאכול. כל עוד נפשו בו, אוכל, אוכל, הבן אדם רעב, יומיים לא אכל. עד שכבר האוכל התחיל לעלות לו. כבר התחיל כל רגע, אופ, אופ. האוכל, כל האוכל עולה. הבין שהוא סבי, הפסיק לאכול. איך שסיים לאכול, פתאום, דפיקות בדלת. הגיע הבחור, מזמין אותו לחתונה. אומר לו, בוא מהר, בוא. דוד שלך, מחתן את הבת שלו. הוא היה בהלם. אבל מה לעשות? הוא צריך לכבד את הדוד שלו. אמר, עדיין, נלך, מה שנוכל, נוכל שם. אני שבע, אבל בסדר. הלך לשם. מגיע לשם, רואה, הכל מסודר, כל הבופה, איזה אוכל. מגיע מנה ראשונה, רואה תרנגול מפותם, הכל במילוי. יושב ואוכל ככה מה שהוא יכול, וכל רגע הזה שלו עולה לו במה שהוא אכל, ו... אין לו טעם באוכל ולא כלום. מנה שנייה הגיע דגים ככה מיוחדים, וכל המנות, הכל מנות גורמה. והבן אדם, האוכל עולה לו ממה שהוא אכל בבית, כל השומים והבצלים, הכל עולה. נגמר האירוע, כולם מדברים, איזה אירוע, איזה אוכל, כמה נהננו. רק אותו בן אדם אומר להם, שמוע, אני לא יודע על מה אתם מדברים, האוכל, הטעם היה על הפנים. לא נהניתי כמו שחשבתי. אנשים מסתכלים, אומרים לו, תגיד, אתה רציני? אתה היית פעם באירוע כזה? תראה איך אתה נראה. אירוע כזה בשבילך, אתה צריך לרקוד יומם ולילה. הגיע לשם הבחור שמחלק את ההזמנות. אומר להם, אל תתרגשו, אני ראיתי מה קרה לו. אני הגעתי הביתה אצלו, ראיתי את כל השאריות, מה שנשאר לו מהארוחה שלו. הוא כבר אכל בבית. הוא אכל הכל שום ובצל. ברגע שהוא אכל את השום ואת הבצל, אין לו טעם בפה. כל הדברים פה שהוא אכל, לא היה להם טעם. אחים יקרים, בן אדם מגיע ללמוד תורה, צריך לדעת, זה הנמשל. אתה מגיע ללמוד תורה, אתה צריך להגיע ביישוב הדעת. מה שאומר אור החיים הקדוש, תגיע ביישוב הדעת. אל תגיע עם כל מיני בלבולים חיצוניים. כי כשאתה מגיע עם בלבולים חיצוניים, אתה לא יכול ליהנות מהלימוד תורה. הטלפון מצלצל לך, אתה לא יכול ליהנות מהלימוד תורה, אתה לא מרוכז בלימוד תורה. כמו אותו בן אדם, הגיע לאירוע, הוא לא יכול ליהנות מהאוכל. כי כל האוכל שלו, מה שהוא אכל לפני, הכל עולה לו. ככה אותו בן אדם. יש בן אדם מגיע ללימוד ומתחילים לרוץ לו כל מיני מחשבות בראש. מחשבות לא טובות. כל מיני דברים שמטרידים אותו. למה? אתה מגיע ללמוד תורה, אומר אור החיים הקדוש לישוב, משפחת הישובי, תשב, תירגע, סגור טלפונים, תנקה את הראש, תגיד רגע אחד, כמו שקראנו מקודם, תגיד, אני שעתיים עכשיו,
מקדיש לבורא עולם. לא מעניין אותי כלום. תנקה את הראש. אז אתה תוכל ליהנות מהלימוד תורה. תוכל ליהנות באמת מהלימוד תורה.